הפיגועים מתברר, חזרו להיות שגרת חיינו, אולי כדי להזכיר שאם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. שלום לכם, אקטואלי 7, יוצאים לדרך כשבכותרות נס גדול. מחבל הצליח להצמיד מטען חבלה קטן אל מכלית סולר. אם המכלית הזאת הייתה מתלקחת אחרי שהמטען היה מתפוצץ, היה נגרם נזק ואסון גדול מאוד באזור תל אביב. אנחנו גם ליווינו את המאמצים לסגירת אתר הגז, ומעבר לזה עשינו אפילו בדיקה קטנה משל עצמנו. נכנסנו למקום ש... אפשר לומר איפה? נכנסנו למחלקת הילדים בבית החולים בתל השומר. תל השומר, והערנות של המאבטחים לא הייתה מספיק טובה, כפי שתראו בהמשך. לפני כמה ימים התרחש פיגוע עצוב מאוד וקשה מאוד בישיבה התיכונית חיצים באיתמר, אנחנו היינו שם. והנה משהו שלא מתפוצץ. לשם שינוי. כן, בעיר אלת, המחלוקת בין הרשויות לבין חוות מגדלי הדגים באשר להמשך הישארותם של חוות הדגים באזור. הרשויות טוענות שזה מזהם, החוות טוענות שלא. מדובר בהייטק לכל דבר, זה לא סתם חקלאות ימית, חקלאות שזה נשמע משהו ישן, מדובר פשוט בפיתוח של דגים, דגי דניס, דגי לברק, ואתה מוזמן להיות איתנו. ואם אתם גרים באיזשהו יישוב נחמד, נניח חוות השקמים, נניח, כן. או בעיר וקשה לכם להתנייד כי אין לכם רישיון על אופנוע, גם לזה יש פתרון. אנחנו וראינו מכונית קטנטנה, ממש באמת קטנה, מיניאטורית. באמת קטנה, שוקלת כלום וקוראים לה ליג'ייר. והנה אנחנו גם באקטואלי שהנוכחי מתחילים להיכנס לאיזושהי שגרה של פינות. אנחנו נשדר לכם את פינת הצרכנות שתהיה קצת נרחבת הפעם. נלמד על טלפון סלולרי חדש של חברת SK למנוי פלאפון. ו... מנחם טוקר, מגשים חלום. והחלום הזה הוא חלק מפינת הגשמת החלומות שלנו. ואם גם אתם חושבים שיש לכם חלום שתרצו שנגשים, מספר תיבת הטלקלל שלנו מופיע כעת על המסך, ואנחנו נשמח לשמוע מה, מי, ואפילו אולי לנסות להגשים את זה. אם שמתם לב, כמעט בכל אקטואלי שאנחנו מחלקים שבת משפחתית. רגע, שכחת את האוכל, אני יודע שאתה לא רוצה לדבר על זה, ואתה מדחיק את הנושא. אבל המתכון! יש לנו מתכון, לא, שלא, מאזינות וצופות יקרות, יש מתכון. וצופים וצופות ו... בעצם מתכון לדגים, למה שלא... מתכון לדגים לקראת שלושת השבועות, פשוט מאוד. ותשעת הימים. ועוד משהו שאנחנו עוסקים בו הפעם, פטל, ניהול מלונות, החברה שמעניקה לנו כמעט בכל חודש שבת משפחתית במלון פרדייז נגב, אחד מרשת מלונות פטל. אנחנו תפסנו את מנכ"ל החברה והבעלים שלה בים המלח, במסגרת איזשהם 9 ימים של אירוח במלון נירוונה בים המלח, כדאי. ולסיום, קובי ואני השתובבנו מעט. עוד הפעם, למה אתה אומר השתובבנו? יצאנו למשימה עיתונאית. משימה עיתונאית שהייתה מיועדת לילדים. זה בגלל שאין לנו כתבים צעירים קבועים. לכן, אם אתם כתבים צעירים ואתם רוצים להיות כתבים קבועים באקטואליש, שלחו אלינו למספר הפקס שמוספיע על המסך קורות חיים, ספרו לנו מה אתם חושבים שאתם יכולים לעשות ו... מה אתם יודעים שאתם חושבים לעשות. אנחנו נטפל בזה בהתאם. אקטואליש 7, מעניין כמו תמיד. בשטח המוניציפלי של העיר רמת השרון, ישנו מבנה מיוחד, גדול, עגול, שמצויר בכחול לבן. נראה מצד אחד נורא יפה, אבל נורא מאיים מצד שני. חוות גז, פשוט חוות גז. מדובר במתקן שאוגר בתוכו כמויות בלתי נתפסות של סולר, דלק ואפילו גז. חברות הדלק משתמשות במתקן הזה כדי לאחסן את החומרים שלהם, ואחרי הניסיון לפיגוע, בעצם פיגוע שנכשל בחסדי השם, הוחלט על ידי ראש מועצת רמת השרון לפנות את המתקן הזה. אנחנו עקבנו אחרי הניסיונות לפנות אותו, היינו בבית המשפט, היינו במקום עצמו, אסור לצלם שם, ובכל זאת היינו שם, כדי לספר לכם את הסיפור של פי גלילות. מתחם פי גלילות משתרע על פני 270 דונם ומאכלס את מצבור הדלק והגז של מרכז הארץ. ממנו יוצאות המסעיות המובילות את תצרוכת הגז והדלק של האזור המאוכלס ביותר במדינת ישראל. חברות הגז המסרגז ופסגז מופקדות באתר על הגז, וחברת פי גלילות מאגדת את חברות הדלק סונול פז ודלק, את החברה הממשלתית על מצבור הדלק. באתר מאוחסנות כמויות כמעט בלתי נתפסות של גז ודלק, כ-2,500 טון גז בישול וכ-130 אלף מטר מעוקב דלק. הסכנה ברורה. פיצוץ במחלי הדלק עלול להציט כל דבר ברדיוס של כמה מאות מטרים,
בתוך הרדיוס הזה נמצאים מכלי הגז הענקיים. אם חלילה אלו יוצטו, על פי הערכת המומחים, כל מה שנמצא ברדיוס של 2 קילומטרים יהפוך לגהנום. הסכנה הגלומה במסוף פגלילות ידועה גם לכוחות ערביים אחרים. במלחמת המפרץ ניסו העיראקים לשגר טיל סקאד לעבר המסוף, אך הטיל החטיא את מטרתו. עוד סיבה לפינוי אפשרי, ואיש לא יאמר זאת בפה מלא, על רקע החשש מתגובה עיראקית נגד ישראל. נס גלוי אירע החודש בפתח חוות הגז פגלילות. אל מחלית סולר שהגיע לחוות המילוי הוצמד מטען חבלה, הוא התפוצץ, אבל המחלית לא התלקחה לגמרי והאש לא התפשטה למחלי הענק. אם חלילה הייתה האש מגיעה למחלי האחסון, האסון היה גדול. ראש המועצה המקומית רמת השרון גבי פרן הוציא מיד צו סגירה לחוות הגז. פרן התבסס בצו הסגירה על חוק רישוי עסקים וטען שחוות הגז פועלת כבר כשנתיים ללא רישיון. בית המשפט נדרש לעניין, בדיון הוצג מכתב של מנכ״ל משרד התשתיות יאיר מעיין, בו הוא מתריע כי סגירת המתקן לפני שתימצא חלופה לאחסון מחלי הגז, תגרום לסיכון חיי אדם. סגירת האתר תגרום לתנועת אלפי מחליות בכבישי הארץ מחיפה, אשקלון ואשדוד לאזור המרכז. כולנו יודעים, יש כל שנה כמה עשרות אלפי תאונות דרכים. יש מאות הרוגים, אבל יש עשרות אלפי תאונות דרכים. המסעיות, באופן כללי, החלק שלהם בתאונות דרכים גדול הרבה יותר. הסיכון שתהיה תאונת דרכים של מסעית הוא גבוה. רק יומיים אחרי שסגרו את אתר פגלילות, התהפכה מסעית ליד קיבוץ במרכז הארץ. הכביש נסגר לכמה שעות, לשמחתנו, ללא נפגעים. אבל השופטת החליטה להאריך את צו הסגירה לחווה, מעשה ששימח מאוד את ראש המועצה ברמת השרון, וצייר לא פחות את בעלי החווה. ובית המשפט קבע בצורה גורפת, אני לא משפטן, בצורה גורפת, שכל מה שנעשה היה נכון, ראוי, בתום לב ובעיתו. אני לא יודע מה אנחנו נעשה. כרגע השופטת אפשרה להוציא דלק וגז עד יום שני. אין אפשרות לרוקן את כמויות הדלק הנמצאות באתר במשך יומיים שלושה, וברור לחלוטין שדלק יישאר באתר גם לאחר מכן. הממשלה החליטה שבתוך 3 חודשים יפסיק האתר לשמש מקום לאחסון דלק. עוד לפני כן, בתוך 30 יום תפחת כמות הגז במקום ב-80%, וחברות הגז יפעלו למיגון הרעי של מחלי הגז הגדולים הנמצאים במקום. במקביל, אמור משרד הפנים לאשר את התמנת המחלים באדמה באופן קבוע. במשרד התשתיות הדגישו שהסכנה הגדולה באתר נובעת ממחלי הגז ולא ממחליות הדלק והסולר, שאפילו אם הן מתלקחות, ההשתלטות עליהן יכולה להיות מהירה. בעקבות ניסיון הפיגוע הוחלט על כמה תקנות חדשות. מפקד משטרת מחוז תל אביב ניצב יוסי סטבון אמר כי כעת הוא ישנה את הכללים, כך שיחייב את בעלי מסעיות הגז והדלק להשאיר אותן בלילה תחת פיקוח של שומרים בחניונים מאובטחים. שגרת הפיגועים, עד כמה שהביטוי הזה נשמע מזעזע, חזרה אל חיינו. באחד הפיגועים, מחבל שחדר ליישוב איתמר, רצח 3 תלמידים. אנחנו היינו באיתמר, שמענו על הפיגוע עצמו, שמענו את הטענות של התושבים, וגם חייל מילואים שנכח במהלך הפיגוע ואף היה בין אלה שחיסלו את המחבל, מותחים ביקורת קשה מאוד על הצבא, על שיטת ההבטחה של היישוב ועל כל מה שמסביב. הנה הכתבה. בבוקר שאחרי הטבח בישיבה התיכונית חיצים באיתמר, התלמידים עסוקים באמירת תהילים וניקוי הדם. סימני הירי מעידים במעט על מה שהתחולל בלילה. הנה למשל מסלול שעשה קליה אחד. תחילה, דרך הדלת, אל הקיר ממול, הקליה ממשיך וחוצה את החרסינה במקלחת, חוצה 2 קירות, ממשיך אל חדר השינה, ונתקע לבסוף בקיר החיצוני. ראשי הישיבה מכנסים את התלמידים ומפצירים בהם שלא לשקוע בבדידות. יש לכם חברים, דברו איתם, דברו איתנו הצוות, ובלבד שלא תפנימו ותשאירו הכל בבטן. ואכן קבוצות קבוצות של תלמידים מסתודדים, עיניהם דומעות, ומשחזרים את רגעי האימה והאלם שבאו אחר כך. היינו בפנימיה האחרונה, שמענו יריות, נשכבנו על הרצפה, ונתי הגיע, אומר לי ולסיטון אמר יש שם יריות, תברחו. ברחנו לכיוון ההוא, נתי וסיטון פוס שמאלה לכיוון החדר אוכל, אני המשכתי ישר, התחבאתי שמה, ראיתי את המחבל עודף אחריהם, ירה בהם. אני שכבתי, חיכיתי שהוא ילך למקום יותר מרוחק, ואז ברחתי לכיוון היישוב. כשהגעתי לך לבית מדרש ליישוב והתקשרתי לרב שלנו, הוא אמר לי שהוא כבר יודע שהוא בדרך וזהו. היו דמויות,
היו תלמידים, אנשים שכל אחד מהם היה לו, בצד שלו, עשה דברים ש... בהתנדבויות ובעזרה ובכל פינה שבה, כל פינה שהיית מרים היית רואה רק יופי. עכשיו אחרי הטבח שהיה פה ישיבה עם אותם תלמידים, עם זיכרונות מרים, עם כאבים, מצד שני עם איזשהו עומק מסוים שיש לתלמידים. אני מניח שאחרי שההלם הראשוני ירד ואחרי שהכאב הגדול יתפוגג ויהיה קצת למשהו יותר, יותר מתמשך וקטן יותר, אז הדברים האלה יהפכו לאבני בניין אצל התלמידים. אבל מעדויות שהגיעו גם לאקטואלי שהתברר שהפיגוע באיתמר הוא סיפור של טבח ידוע מראש. היו התראות בעיקר מצד רבני הישיבה, וצהל, הם אומרים, התעלם מההזהרות המאוד ממוקדות שלנו. הנה חייל מילואים שמשרת בימים אלה באיתמר במסגרת צו 8. הוא גם השתתף בחיסול המחבל, הוא מלא טענות כנגד שיקול הדעת של קציני צהל הבכירים המופקדים על הביטחון ביישוב. שמענו יריות, היינו שלושה חיילים ערים, יצאנו מיד עם הנשקים שלנו, צמצמנו טווח למקור הירי, התפזרנו קצת מהשטח, אני ירדתי לעבר הבתים, שם פגשתי אזרח, שהוא היה הרבש"ץ לשעבר של היישוב. הגענו לאחד הבתים, מהפינה זיהינו את המחבל. כנראה הוא כבר נורה על ידי מאבטח שהיה בתוך אחד הבתים, אבל המשיך ללכת וצעקנו עליו, לא ידענו בוודאות שהוא מחבל. צעקנו עליו שהזדהה, לא הזדהה, צעק אללה וואקבר, ואז התחלנו לראות עליו. אנחנו פה הגענו, קיבלנו אפוד, נשק ומדים. אין שכפצים, אין אמרלים, אין כלום. חוץ מזה, החיילים שהגיעו לפה, הם לא היו חירניקים בסדיר. חלק גדול מהם זה סתם אנשים שנקראו בצו 8 הקודם ולא הגיעו מכל מיני סיבות, ואז שמו את כולם ביחד באיזה סל אחד, שלחו אותם להפתש. אבל יש אנשים אפילו בירי לאיפוס לא פגעו, 25 מטר לא פגעו במטרה, והם לא נלחמו אף פעם. אז איך חייל כזה יכול להגיע לפה בלי ציוד, במקום שהוא לא מכיר, הוא לא היה פה אף פעם, והוא גם לא יודע לתת מענה כמו שצריך? בהמשך מתפצלים התלמידים כדי לבקר בהלוויות חבריהם, קבוצה לכאן, קבוצה לכאן וקבוצה לכאן. התלוננת בפניי מספר פעמים על כך שאין לך זמן לצאת לחופש, ואתה לא מצליח לצאת לחופש, ולא יצא לך לצאת לחופש, וכאלה. משהו שתקף גם היום. תקף גם היום, אבל בגלל שבאמת ראיתי שהמצוקה היא נורא קשה, החלטתי לעשות מחווה. לעשות מעשה של אדם טוב, ולשלוח אותך לאלת. אבל אמרתי לקובי, אם אתה כבר נוסע לאלת, יש שם חווה דגים, תיכנס תראה מה קורה שם. אז תקום ב-4 בבוקר במסגרת החופשה, ותתרוצץ בין מטוסים, ולא תספיק לאכול אפילו ארוחת צהריים, אבל ארוחת צהריים זה כבר לא עניין. אנחנו היינו בחוות הדגים באילת, הסיפור הוא סיפור לכאורה מטופש. חווה כל כך מוצלחת שמייצרת דגים בסדרי גודל עצומים, מפתחת פיתוח ישראלי למהדרין, המדינה הייתה אמורה להתגאות בזה, הכלכלה הישראלית הייתה אמורה להתגאות בזה, ואפילו החקלאות... הבטן של הישראלים היו אמורים להתגאות בהמצאה הזאת. נכון, בקיצור, החקלאות הימית, שזה משהו באמת פנטסטי, נמצאת כעת במצוקה, במועקה, הרשויות מנסות להסיר את העניין הזה ממפרץ אילת, אנחנו היינו שם, בדקנו, טעמנו, ואפילו הבאנו תוצאות. אבל היה כיף בסך הכל, כל השעה. תשמע, אבל זה עבודה, מה? אנחנו מדברים על חקלאות ימית שהתפתחה בישראל בערך בסוף שנות ה-70, עם דגים שהגיעו מימת ברדוויל, הביאו אותם לכאן, ובעצם מסוף שנות ה-70, התחילו פה במכון לחקר ימים ואגמים ללמוד את תהליך הרבייה של הדג הזה בשבי. כאן מתבצעת הרבייה של הדגים האלה. הביצים האלה הן קלות יותר, הן צפות על פני המים וגולשות בצינור העודפים, אנחנו תופסים אותם ברשת. כל ההטלה מתבצעת בעיקר אחר הצהריים וערב לילה. בערך מיליון ביצים בלילה יכול חדר כזה לתת. כאן אפשר לראות את הדגים מקבלים אוכל. זה המטבח בעצם של כל המזון שאוכלים הדגיגונים, או הלרוות בשם המקצועי שלהם. בחודש הראשון
לחיים שלהם. אני רואה שלפי הגודל של הדגים, גם האוכל שלהם גדל, לא? בדיוק. האוכל מותאם לגודל הדג. בהתחלה אנחנו מדברים על ממש אבקה, אפשר לראות את זה כאן. וככל שהדג גדל, אנחנו נותנים לו כופתית גדולה יותר. בלשון הציורית זה חדר הלידה, לכאן אנחנו מביאים את הביצים שראינו קודם, מכניסים אותם למיכלים. הבקיעה של הביצה מתבצעת פה בתוך המיכל. בעצם בתוך 36 שעות כל הביצים אמורות לבקוע. וכאן בבריכה הזאת אפשר לראות סוף סוף את דגי הדניס. הנה אפשר להתמקד. כך נראים דגי דניס. אמנם מדובר בדגים בני שבוע אחד, אבל למה להתאפס לקטנות? כעבור 30 יום אנחנו מוצאים את הדגיגונים מהמיכל הזה ומעבירים אותם למיכלים הארוכים. בשלב הזה מתבצע גם שלב של מיון. אמנם הדגים מאוד מאוד קטנים, אבל אנחנו מפרידים אותם לשניים או שלושה גדלים. אוקיי, אז העברנו את הדגיגים כאן לשלב הבא. כאן הם כבר בני 40-45 ימים. מתחילים, גמלנו אותם מהמזון החי ומתחילים לתת להם מזון יבש. הצלחות האלה שאתם רואים, הצלחות שמסתובבות כל מספר שניות ונותנות לדגים את המזון, המזון היבש. אפשר כאן כבר להבחין בעין ממש את הדגים, את התנועה שלהם. אנחנו הגענו עכשיו בעצם לעתיד. למה לעתיד? כי פה תכף אתם תראו את הדגים שיהיו בחקלאות ימית במהלך השנים הבאות. אחד הדגים הכי מפורסמים וכולם רודפים אחריו זה הלוקוס. השאלה היא, מה אתם אומרים פה על המצב? אחד הוויכוחים סביב, הוויכוח בעצם סביב גידול הדגים בים, כן או לא, זאת שאלת אלמוגים. אנחנו טוענים שאין קשר בין גידול הדגים לבין הפגיעה באלמוגים. אנחנו חושבים שהפגיעה באלמוגים מתמשכת זה 30 ומשהו שנה, והעובדות לכך מבחינתנו הם א', מה שאנחנו מראים ורואים באזור הדגים כרגע, וכמובן שונית ירדן, שהיא לא פגועה ושהיא נראית טוב ושהיא נראית כמו באילת לפני 30 שנה, כך מדובר. ועל זה עד היום אנחנו לא, ודאי שלא מקבלים שום תשובה שיכולה להסביר את התהליך הזה. וזה בעצם מפריך את האגדה, את החשש, חשד של אנשי האלמוגים שטוענים שהדגים שלכם הורסים להם את השוניות. קיים ויכוח, והוויכוח הזה הוא לגיטימי לחלוטין והוא בסדר וטוב שהוא קיים, אם החוות האלה משפיעות על הסביבה שהן נמצאות בו או לא משפיעות. האם באמת שתי החוות האלה, ארדג ודג סוף, באמת יש להם איזושהי השפעה אקולוגית על המפרץ? היו פה המון מחקרים, המון מחקרים של מדענים ישראלים. יש מדענים, ואלה מדענים מכובדים, מדענים, לכל חלק מהם הייתי תלמיד שלהם, שטוענו שהחוות משפיעות לרעה על הים, גם משתמשים במילה מזהמות, פוגעות באלמוגים, בעיקר מדובר על אלמוגים. מצד שני, יש לא פחות מדענים ישראלים, לא פחות ואולי הרבה יותר, שטוענים שהחוות האלה לא מזיקות, היות ויש פה ויכוח אקדמי. המשרד לאיכות הסביבה כמה פעמים מינה ועדות שלו שיבדקו את הנושא. הוא קיבל את התשובה שהחוות לא פוגעות בסביבה, ואם הם יפעלו כך או כך או כך או כך, אין שום בעיה איתם. זה לא התאים למי שקיבל את התוצאות, זה לא התאים לו, והמשיך הלאה. אוקיי, פנו, אם ככה, פנו לוועדה בינלאומית. המסקנה לגבי חוות הדגים, שאם חוות הדגים יפעלו בפיקוח ויעשו X, Y, Z, אין שום בעיה, והם לא הגורם לתמותה של האלמוגים. כשיש חוות דגים, השונית הולכת ומתה. אנחנו באים ואומרים, תראו, עוד פעם, קודם כל השונית בעקה במצב הרבה יותר טוב. אז אנחנו לא חושבים שלזיהום שלנו אין ויזה לירדן. זאת אומרת, אם זה היה פוגע בשתי הצדדים אותו דבר. עובדה שפה מתפתחים חיים ימיים, ורק פה במפרץ אילת ניתן היום לקיים חקלאות ימית. קודם כל יש לנו פה יתרון יחסי בתחרות מול האירופאים בגלל הטמפרטורה של המים. דבר שני, הים פה נקי, וזאת הסיבה שאנחנו נמצאים פה. אנחנו אחרונים שנרצה שהים פה לא יהיה נקי, כי אנחנו נמצאים פה בגלל שהים נקי, ובגלל זה טוב לנו לגדל פה דגים, ואנחנו נעשה הכל שהים פה לא ישתנה. אנחנו הראשונים שניפגע מזה, הרבה לפני כל מיני כאלה שתוקפים אותנו בכל מיני מקומות. דבר שלישי, הים פה שקט, הים התיכון של מדינת ישראל
אתה בטח יודע, הוא סוער, מזוהם, לא מספיק עמוק במדף היבשת שלו, מאוד רדוד. החקלאות הזאת שונה בשלושה דברים מהותיים מכל ענפי החקלאות האחרים שקיימים היום במדינת ישראל. א', היא היחידה שמעסיקה ישראלים בלבד. ב', החקלאות הזאת זאת החקלאות היחידה שלא זקוקה למים. וג', והוא הכי חשוב, היא החקלאות היחידה שלא מפסידה. שיהיה לך בהצלחה. המשרד לאיכות הסביבה דורש לפעול להוצאת כלובי הדגים ממימי המפרץ. המשרד תומך בהצעה לגידול חוות הדגים ביבשה. עמדת המשרד נובעת מניסיון העבר המוכיח על חריגות בתנאי הגידול. חברת הכנסת נחמה רונן, ששמה עלה בהקשר לעמותת צלול, אומרת, כלובי הדגים הם הגורם המזהם האחרון שנשאר במפרץ. מדובר בעסק כלכלי המרוויח און עתק והורס בכך את המפרץ ואת שוניות האלמוגים. הצעת החוק נועדה כדי למנוע מהם להמשיך את ההרס. ותגובת ראש העיר אלת שהעביר אלינו, אני מקווה שמנהלי חוות הדגים יבינו שבסופו של דבר יהיה עליהם להתפנות הן מהים והן מהשטח בו הן פועלות ביבשה, ומן הראוי שתעשנה זאת בהקדם ולא תנסנה למשוך זמן, דבר שיאלץ הן את העירייה והן את רשות הנמלים לפעול נגדן בדרכים משפטיות. ראש העיר מציין במכתב כי החוות חייבות להתפנות עד 9 באב השנה. סדרת הרעים הנפלאות של הנשיונל ג'אוגרפיק. לראשונה, סדרת הטבע המופלאה של הנשיונל ג'אוגרפיק המותאמת לציבור שומרי תורה ומצוות. ממלכת הדוב הלבן, מפולות שלגים, דולפינים, נווה המדבר הפראי של אפריקה, פומה, מלך הרי האנדים, נחש הקוברה המלכותי, תנינים, תכשיטי הים הקריבי, הגינה הפראית. ניתן להשיג על גבי תקליטורי מחשב וקלטות וידאו. להזמנות התקשרו לטלפון חינם 1-800-330-350. עוד מוצר איכות מבית וולקומדיה. אולפני אתרוג, אצלנו תראה הרבה יותר טוב. 09-7928-054. מתי פעם אחרונה נסעת בבני ברק? אתמול. איך אתה מצליח? לא, כי אני, יש לי בעיה עם העניין הזה. זה לא ממש נסעתי, בוא נאמר... התברברתי בפקקים, הבני ברקים. לכן אני שמעתי. אגב, גם בירושלים. בהרבה מקומות בארץ, לא סתם, בני ברקים, אל תיפגעו. קחתי את בני ברק כדוגמה, כי יוצא לי לנסוע שם הרבה. בעיקר בערב, שאז אין פקקים, אבל יש פקקים בהרבה מקומות ברחבי הארץ, וזאת בעיה. עכשיו, מה עושים כשיש בעיה שכזאת? נורא פשוט מייבאים את ה... ליז'ייר. ליז'ייר. מכונית צרפתייה לשני אנשים בלבד. שוקלת כלום, ונחמדה למדי. גבי, שלום. שלום. אנחנו הגענו אליך כאן לרמת גן כדי לראות מכונית חדשה והיא מדהימה. מה מיוחד בה? המכונית מבחינת הקונספט היא מכונית חדשה לחלוטין. היא מכונית שמשמשת כרכב עיר בקרוב ל-16 מדינות אירופאיות. מה זאת אומרת רכב עיר? רכב שמשמש לתנועה, כלי רכב שמשמש לתנועה בתוך העיר, שמבחינת הנתונים שלו מתאים לתנועה במקומות צרים, בכבישים צרים, נוחות בחנייה, חיסכון בתפעול, נוחות בתפעול. ברמן! כן? אתה חסר פה! תסתכל על מה שאתה רואה פה. מגניב. לך הדבר כזה לא היית חסר? האמת? אני חייב לנסות את זה. עכשיו אני רוצה לראות לך פה כמה דברים מאוד מעניינים. מכיוון שאני חובב גדול של... נוסטלגיה, שימו לב להגה. כזה היה לי באופניים. האוטו הזה הוא בעצם לכאלה שגרים בתוך העיר ואין להם רישיון על אופנוע. זה רכב שבעצם הוא תחליף לאופנוע, מכיוון שזה כל כך קטן וכל כך קומפקטי, אתה משתחל בין הפקקים, בשוליים, לא, בשוליים אסור, אז לא בשוליים, אבל אתה יודע, זה רכב קטן קומפקטי כזה, אתה יכול להסתדר איתו בכל מקום, אין בעיות של חנייה. יש פה מקום לרדיו טאפ או רדיו דיסק, יש פה מקום למפשי, כאילו פנסים גבוהים, פנסי ערפל, יש את ה... וינקרים. את הוינקרים הכפולים למצבי חירום, אולי האוטו הזה בנוי למצבי חירום, יש פה אפילו...
מאפרה לאלה שלא נגמלו. וכמובן תקע מצית שאיתו אפשר לחבר גלאי רדאר. כן, לדעתי יש מסתרות, לסומר או לא לסומר. יש מקום לשתי פחיות קולה, עדיף קולה כי זה הצבע שמתאים. ואגב, אגב, תשים לב, המהירות פה מגיעה ל-120 קמ"ש בלבד. בוא נשאל את גבי אם זה באמת מגיע ל-120 קמ"ש. זהו. גבי! גבי! זה מהבגאז'! מה קרה? תגיד, גבי. כן. ה-120 קמ"ש שכתוב פה זה באמת 120 קמ"ש? זאת אומרת, זה סוגר מחוג? בוא, שנבין רגע אחד את השני. מבחינה מספרים זה 120 קמ"ש, האוסלו נוסע 100. אז למה יש 120? בשביל רוח גב. מטבע בריאתו הוא יכול רק 100. מטבע בריאתו יכול לנסוע 100 קילומטר. איזה דלק מבלים ב... דלק 95 אוקטן, unleaded. כמה זה עולה? הרכב הזה? הדלק. הדלק? סתם. זה נוסע 20 קילומטר לליטר. 20 קילומטר לליטר? 5 ליטר ל-100 קילומטר, מאוד חסכוני. באמת כמעט כמו אופנוע. ממש חסכוני, כן. המנוע הוא 505 סמ"ק, 21 כוח סוס. כמו שהיה לי באופניים. כן, גיר אוטומטי. בעצם אין מכוניות עם גיר רגיל. אין מכוניות עם גיר רגיל, גיר אוטומטי בלבד. כל האוטו עמיד במים בפנים. ויש פה שלושה הילוכים, קדימה, אחורה ו... יש פה שניים, רק קדימה ורק אחורה. לאלה שנוסעים בניוטרל. יש נוסעים בניוטרל. תאמר לי כמה עולה הרכב. הרכב הזה עולה בין 55,000 ל-57,000 שאלה באבזור. יש בו תוספות של גלגלי מגנזיום ומערכת סטריאו, תמורת 3,000 שקל. הווה אומר שהדגם שנקרא B-Up Plus עולה עוד 3,000 שקל. שאלה קטנה ולא עקרונית, לא חשובה, אבל... כן. מה עם חלונות? קר לי קצת הרוח, אתה יודע? יש לו סגירה בחורף של ברזנט, מותאם במיוחד עבור הרכב הזה, עשוי בחול, ואפשר לקנות אותו בתוספת של 3,500 שקל. תגיד לי, למי מיועדת המכונית הזאת בעצם? מגיל 18 עד גיל 60, גיל 18 אנשים צעירים, וגיל 60 אנשים מבוגרים שצעירים ברוחם. עכשיו, משרד התחבורה טרם אישר את האוטו. טרם אישר את האוטו. מה צריך לקרות כדי שהוא יאשר את האוטו? כרגע אנחנו נמצאים בהליכי תקינה מתקדמים. אני מאמין שתוך חודש הרכב הזה יוכל להיות על הכביש עם תקינה מלאה. לנהיגה עם רישיון ב'. עכשיו, הרכב הזה שאנחנו רואים שהוא גם אדום והוא גם פתוח והוא גם כזה צעצועי, זה אחד מתוך שלושה דגמים של מכוניות מאותו סוג טיפוס, מאותו גודל. יש מכוניות שנראות קצת יותר רציני, שזה מכונית סגורה, נראית נורא דומה למכונית, וכמובן הפנסים לא בולטים ככה בצורה כל כך מצחיקולית, אלא תקועים בפנים כמו שצריך. האמת היא שלא הבנתי, גבי, למה זה? לכן אני אסביר לכם. הבגאז' הזה הוא משמש כבגאז' רגיל לכל דבר שנפתח כאן. אפשר לסגור את הבגאז', אפשר לסגור... זה בשביל הפאנצ'ר, כן. כן, אפשר לסגור את הבגאז', וכל החלק הזה מתפרק על ידי ארבעה פרפרים ויוצא החוצה לגמרי. ואז למעשה יש פה ארגז נסיעה, שלמעשה גם הגג מתפרק וגם הזכוכית מתפרקת. אתה מבין מה המשמעות? רכב כזה בהכנסות ספר תורה, הקלייזמר עומד כאן עם הכינור לידו, והשמחה רבה. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך בעיה שהיא בדרך כלל בעיה שחלק מהאנשים ונשים סובלים וסובלות ממנה, כמו נניח חוסר ידע במכונאות רכב. אתה מתמצא בכל מה שקשור בבעיות של מכונאות רכב? בעיקר בבעיות. אוקיי, אתה יודע איך להתמודד עם בעיות במכונאות רכב? אין לי מושג. לא, בבקשה, אז בוא תראה איך אני פותר את הבעיה. כן. שינו נפתח. גבי! כן! איפה המנוע? יש מנוע, המנוע נפתח פה עם שני ברגי... לא, כי היה מנוע! לא, היה ויש. נפתחות פה עם שני ברגי אלן כאלה, ואז המנוע נפתח. אסור לעשות את זה בבית, נכון? מותר לעשות את זה, כרגע אין לנו פשוט המפתח, פה לא ניתן לפתוח את זה. והמנוע רגיל לכל דבר? מנוע רגיל, מנוע ארבע פעימות, שני צילינדר, ש... כמו שנסעתם בו, אתם יודעים שהוא מפתח מהירות נחמדה. תכף, תכף, נבדוק. רגע. תמשיך להסביר לו, תמשיך להסביר לו. אני רוצה לדעת מה קורה, אני מכניס פה את האצבע, ופתאום הוא מתחיל לנסוע. כן. זה לא נעים. יכול להיות מעניין. אין פה בעיה של בטיחות? אם אתה מצליח לרוץ במהירות של 70-80 קמ"ש, אתה יכול לרוץ עם האוטו. יאס! הגז בצד ימין! אתה חושב שיש בעיות לחנות בו? אין שום בעיה לחנות. אני אסביר לכם למה הרמתי את האוטו. זה כולה 345 קילו, עכשיו אני עושה את זה כל בוקר. קובי, תעזור לי! לא, אני חושב שהסיפור עצמו זה שבעצם כשאתם רואים שאתם לא מצליחים לחנות את האוטו מאיזושהי סיבה, יוצאים החוצה, מבקשים מהרביד,
רביד! איך בין דו? נו. אוקיי, אנחנו צריכים פשוט להזיז את האוטו לפה. זהו, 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 לא! אתם תופסים לי שתי חניות פה. אתה מבין? זה חניה כפולה, זה לא עושים. הגענו לפינת הגשמת החלומות, חלומות חיוך ידברו. ספר לי קצת על יאיר ליבוביץ'. יאיר ליבוביץ', יאיר, יצחק, ברכה, ליבוביץ', ילדים שחולים באיזושהי מחלה מאוד נדירה. יאיר עוד מעט יסביר לנו בכתבה במה בדיוק פוגעת המחלה שבה הם חולים, אבל יאיר, ילד אמיץ ונחמד. אמיץ למה? כי הוא התקשר אליי ואמר לי, אריאל, תשמע, יש לי חלום. מה החלום? לשדר תוכנית ברדיו. לשדר ברדיו זה חלום ביעוטים, זה לא חלום. אבל בכדי להגשים את החלום, כי זה היה החלום שלו, התקשרנו למנחם טוקר. וביחד איתו הגשמנו ליאיר ויצחק ליבוביץ' את חלומם הגדול. הנה. אקטואליש בביקור בזק ברדיו קול חי, ולא סתם הגענו לכאן. לא בגלל שאני עובד כאן, אלא בגלל יאיר ויצחק ליבוביץ'. שלום לכם. שלום. יאיר ושלום יצחק. זה מחלה ש... פוגעת במערכת העשבים האוטונומית, וזה מחלה שפוגעת רק באשכנזים ורק ביהודים. ואתם, אבל אני רואה מתמודדים, ואני יודע, מתמודדים יפה מאוד עם העניין הזה, ולא פעם ולא פעם היה לנו קשר כאן, בעיקר עם אנשי הרדיו, כמו יואב דיליון ואחרים, שעוד מעט נראה אותו אגב. עכשיו תאמר לי, יש לכם איזשהו חלום גדול? להיות שדרנים ברדיו. באיזו תוכנית? של מנחם טוקר. של מנחם טוקר. זה הולך להתגשם. ועוד רגעי מספר, תתחיל התוכנית של מנחם טוקר, ואתם, גם אתה יצחק, כשאתה שקט היום, למה, מה קרה? אין לי מה לומר. יש לך מספיק מה לומר, אני יודע שיש לך מה לומר עוד מעט. אתם תיכנסו שניכם לאולפן השני ותשדרו ביחד עם מנחם טוקר. מוסכם? כן. אז יצחק ואיר ליבוביץ', שדרי העתיד ביחד עם מנחם טוקר. עוד רגע. שלום לכם מאזינים יקרים, 339, ואתם מאזינים בתוכנית שמאל פורסם. מרדיו קול חי, 93 FM. אני יאיר ליבוביץ', ועכשיו אנחנו נעבור לפינה החדשה. שלום, אריאל ברמן. שלום, יאיר, השדר החדש ברדיו קול חי? יאיר, אחרי כזו פתיחה אני הולך, אני לא יודע, אתה איש רדיו גדול, אני בורח מכאן. אני בורח, אני לא רוצה להיות פה. אני קם והולך עכשיו, יאיר מחליף אותי, הוא יודע לשדר, הוא איש רדיו ענק. אתם תכיר את בן לדן? שמעת על אוסמה בן לדן? אתה יודע שיש כאלה שטוענים שאוסמה בן לדן חי לו איפשהו, רק למה לא תופסים אותו ולא מזהים אותו? כי הוא התגלח. עכשיו אני שאלתי את עצמי, מה קרה שהוא חיכה עד עכשיו? והתשובה היא רק בעומר, לא מתגלח בספירה, אתה מבין כמו כולם. אגב, סיפור גם אמיתי לגמרי, אתה מספר. הכל אמיתי, זה מקורות עיתונאים בכירים עשו לנו. והתקשר ליום אחד יאיר ואמר לי אריאל, יאיר שאגב אנחנו מכירים אותו כאן הרבה בתחנה, אמר לי אריאל, תשמע, החלום שלי זה לשדר עם מנחם טוקר. מה אתה אומר? אמרתי, לא אין בעיה, הרמתי טלפון למנחם טוקר, מנחם טוקר אמר, בשמחה, החלום שלי זה לשדר עם יאיר ליבוביץ'. וככה הראה פה המפגש. שאגב, הוא מאזין קבוע שלנו כבר הרבה מאוד זמן, נכון? משתתף בפינות שלנו. שאתם נמצאים פה בגלל התוכנית אקטואליש, ויש פה משהו מאוד מעניין עם הילדים החמודים האלה, יאיר ויצחק ליבוביץ', שכמו שסיפרתם, כמו שאמרנו, חולים במחלה לא קשה, נכון? כי אתם חזקים ומאמינים וטובים ובריאים, אני קורא לכם אפילו בריאים. אבל יש לכם מחלה, אתם סובבים במחלה, ואנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי לשמח אתכם. אז קודם כל, הכנו לכם חבילה של פרסים, אבל יש איזו בקשה מיוחדת ואיזה פרס מיוחד, כי אני אסדר לכם? משהו מיוחד. ממוש נתין עד פואניס. מה זה? ממוש נתין עד פואניס. זה קיבלת עכשיו, אני אדבר איתם, יש לי קשרים איתם. מה עוד? לא, אני רוצה לתת לך עוד משהו. טוב, תשמע, אם יש לך את הבן וספור. מה שאתה רוצה? חופש להורים שלי. ההורים שלך חופש, יש להם שלושה ילדים חולים, אני מסדר להם כמה לילות? שני לילות? שלושה. שלושה לילות. בעזרת השם הם יקבלו, ההורים שלך, כי הם עובדים, הם באמת קשה גם בחיים וגם איתכם. הם יקבלו חופשה, שלושה לילות בבית מלון, אנחנו נסדר להם את זה, ומחר אנחנו גם נזכיר בשידור את הבית מלון שנתן את זה, אנחנו נסדר את זה היום בעזרת השם בלי ידר. וכל הכבוד אגב, שזה מה שהוא מבקש, אתה מבין להורים שלו, הוא לא דואג לעצמו. ילד מתוק, לא רוצה שום דבר, רוצה שההורים שלו יענו ושיקבלו חופשה, וזה, ותדע מהם, אשריכם ההורים שלכם, ששומעים אותנו עכשיו, יש לכם כאלה ילדים חמודים כמו יצחק ויאיר ליבוביץ' משערבים שנמצאים איתנו כאן באולפן, ומובילים איתי את התוכנית. אריאל, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה רבה גם לאקטואלי שעזרו לנו לקיים את המצווה הזאת. אני רוצה שתגיש את השיר הבא. אני רוצה להגיש עם חבר שלי, אני מקווה.
יצחק, תן איזה מילה אחת לסיום משהו, איזה הקדשה, למי אתה רוצה להקדיש את השיר הזה? לאבא. לאבא שלך, איזה יופי. וגם לכל המשפחה שלך, נכון? אתה הילד השקט פה, אני רואה בין השניים. יופי, יצחק ויאיר ליבוביץ', תודה רבה לכם שבאתם לאולפן. אולפני שמאל טוקי רדיו, כל חי 93 שפטמבר בשידור חי. תשארו פה, תשארו איתי, כי אני רוצה אתכם פה על צדוד. שלום יאיר, מה נשמע? ברוך השם. הבנתי שבאתם לביקור היום ברדיו? כן. איך היה? כיף. כיף? מה למדת משהו מיוחד שלא ראית דרך הרדיו? לא, כי כבר הייתי פה פעם אחת. עכשיו אתה רוצה איזה שיר ככה לפתוח איתו את התוכנית, מרשימה? מה אתה רואה? גם זו לטוי וזה טוב? או יש למה רבא, או הזה הפומפה פומפה, טה נה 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 נה, אוף סימחס, מה? מכיר את זה? כן. אין שיר שהוא לא מכיר, מה? מה? מה אתה אומר? אלי גרסנר. אולי יצחק רוצה להסיס. שאל יצחק, אולי יצחק גושנר. יצחק, נו, מה אתה רוצה? בוא הנה, תעמוד פה. איזה שיר אתה רוצה? אתה אוהב את הזה של היווני של אופסים חס? בפעם הבאה, תזמין אותי הביתה, אתה לא רוצה לבית חולים. אין לי מה לחפש לבית חולים. אתה שומע, ג'ינג'י? לא רוצה בית חולים. רק הביתה של לבוא לשמח אתכם. בסדר? יצחק ויאיר ליבוביץ'. אתם יודעים, יצחק... יוד זה 10, יאיר מתחיל השם ביוד זה 10, מה זה? אתם פשוט ילדים 10, מקסימים, תהיו בריאים, בשם כל הצוות, ואריאל, תראה, אריאל כבר 10 דקות לא מדבר. מה של אריאל ברמן שביקש ממני לבוא וללוות אותו לצורך איזושהי כתבה פרסומית שהוא מכין עבור יומיים של כיף בנחשונית, אי שם ליד אלעד וראש העין. אבל מתברר שזה לא כצעקתה, זאת אומרת, לא סובלים שם מי שמגיע לשם. אוקיי, נרגעתי. שאתה נשלח להפיל על איתי. לא, בכלל לא סובלים שם מי שמגיע ומצליח להשתלב בתור, פשוט נהנה. נכון. זה מה שעשית, נהנית. למקום הזה קוראים נחשונית, מקום באמת מרתק עם מתקנים בלי סוף. לא את כולם יכולנו להראות. קצוץ קטן של דברים שקובי ואני התנסינו בהם. לא, אני פשוט עשיתי זה בשבילך, שלא תבין, לא שאני, אני צריך, לא. לא, כי חלק מהמתקנים היה צריך בליווי מבוגר. כאן בגובה של בערך 500 אלף רגל. לא שומעים! 500 אלף רגל! גובה! מעל פני האדמה. 500 אלף, יש כזה בגבעים, נכון? זה נחשב למין. בקיצור, ואין לנו דרך להיחלץ מכאן, אלא אם כן אני אשתמש בתעלול מאוד מסוכן שלמדתי... ברמן, תטפס על החבל! בדיוק, שלמדתי איקס, היה לי עוד כוח! למה אתה צועק, ברמן? כי לא שומעים אותי! כנראה שאתה לא כל כך גבוה כמו שחשבתי בהתחלה, אבל היה נחמד, לא? צל הצל הדרך. אין מי שלא מכיר את התופעה המאוד ישראלית ומאוד מצויה כאן אצלנו, וזה לשמור טוב. כאן החליטו לפתור את הבעיה הזאת, ובכן שימו לב. המתקן, לא, סליחה, שורה למטה, אין לשמור תור למתקן. כך שאם אחד מכם רוצה לבוא לכאן ולהגיד שמישהו שמר לו תור, אין סיכוי, כי כאן זה בחוקים ובתקנות ובהוראות, שלא שומרים תורים. האווירה, הכל פה כל כך מוצלח כשזה עובד כמו שצריך. עובד כמו שצריך, אה? עובד כמו שצריך! חגי,
האמת, אבל עם יד על הלב, פעם אחרונה, מתי הייתה פעם האחרונה שנסעת על הקארטינג או על הג'יפים או טיפסת פה על הקיר? על הקיר זה עניין של אף פעם. אבל הקארטינג זה כיף לא נורמלי. אתה עושה את זה הרבה? כל בוקר. כל בוקר. כל בוקר. אתם גם כן עושים כל שנה באופן קבוע ימים מיוחדים לציבור החרדי. בטח. מה זה אומר הימים האלה? אנחנו עושים ימים לציבור החרדי שיש רחצות נפרדות בבריכות. כל מתקנים המוטוריים הם לכולם, אנחנו שומרים על האווירה, על האווירה המתאימה לציבור הזה, ואחלה ימים, הרבה מאוד מנגל, הרבה מאוד מוטורי. גלת קשר. גלת קשר, הכל גלת קשר. מה העניין הזה להפוך את זה למין מסורת כזאת כל שנה? אנחנו רוצים את הציבור הזה שיבוא איתנו, אנחנו רוצים לחגוג איתכם ביחד, עם הציבור החרדי, כיף לנו. לא להיות פתוחים רק לציבור מסוים, אלא להרחיב את מעגל הלקוחות שלנו, את המעגל האנשים שנהנים איתנו, בייחוד בשנים הקשות האלה. מה אני צריך כדי לשכנע אותך לטפס איתי עכשיו על הקיר? מיליון דולר. חגורה, לא איזה הוא מתיש, אני חייב לנוח קצת. הולו! אתה דורך לי על הרגל! סליחה, לא... מה קרה לך, ברמה? קובי, נו, סליחה, לא... לפני פנית הצרכנות, אני חייב לשתות משהו, אני לא יכול להמשיך ככה, אני צמא, נו. רוצה לשתות, נעשה הפסקה, אני תכף לשתות. תתן לי לשתות משהו, אני לא יכול ככה. מתאים לך אשכוליות דיאט? לא, דיאט זה אני. לא, תתן אשכוליות לא טוב. אולי אשכוליות לא דיאט? לא, אז תן לי משהו אחר, אני לא יודע, מה שתרצה. אולי אשכוליות רגיל? גם אשכוליות רגיל, לא. יש לי פה בשבילך תפוזים של פרידה. תפוזים זה כבר נהיה יותר טוב. יש לי עוד תפוזים של פרידה. זה גם יותר טוב, והזכוכית. יש לי ענבים. ענבים זה כבר הרבה יותר טוב. יש לי פה חתיכות פרי אדר. אתה תמיד כל מה שיש לך שם, נוחה רב הזמן. אתה יודע לכבוד מה החגיגה? לכבוד מה? פריגת מתברר, קיבלה הכשר של חוג חתם סופר. הגיע הזמן! הגיע הזמן, והשמחה רבה, וזה אומר שיש הרבה שתייה חדשה, טובה וטעימה. אנחנו יוצאים לפינת הצרכנות שלנו. רגע, רגע, לפני הפינת הצרכנות, אני לא יכול, אני גם צריך לשתות, אבל אני גם... עם הבלגן שלו פה, חייב לנקות הידיים ממשהו. בשביל זה בדיוק יש לי רעיון שעשוי לעניין אותך. כן? כן, פינת הצרכנות שלנו מציגה לכם סבון של פעם. מדובר בסבונים בסגנון של פעם, של רשת שנקראת סבון של פעם. קרם פילינג לגוף, כל מיני דברים שמתים באור ומתים בכלל באור של הפנים. אתם משתמשים בסבון, תראה מה זה, תראה מה זה. יש פה כל מיני דברים כאלה קטעים. מעניין. בקיצור, פינת הצרכנות, נו. ומה, מה, רגע, רגע, שנייה, הצרכנות. סנדלים משהו, הקיץ? יש סנדלים, יש טפו צ'יפ של אלית, יש הסנדלים של נמרוד, יש אפילו מתקן חדש לתליית כביסה שהעורכת שלנו... כל מה שהיה לך במסעית שם, בחוץ? כל מה שהיה במסעית. חברת אלית ייחדה את כל סוגי מוצרי תפוחי האדמה שלה, הטפו צ'יפסים והרפלסים למיניהם, תחת שם אחד. הרפלס יעלם מהמדפים. במקומו מה שיחליף אותו זה מוצר שיפוחי טפו צ'יפס אקסטרה. בכל מיני טעמים. בטעמים, אנחנו שומרים על הטעמים הקיימים של הרפלס, כשאנחנו הולכים למצב אותו בצורה זהה למוצר של הטפו צ'יפס, לעיצוב של הטפו צ'יפס, הרפלס בעיצוב החדש שלו היא הרבה יותר פריך, הרבה יותר רווה, המשקל בסקית יהיה משקל של 10% יותר מהמשקל הנוכחי.
אגב, לאלית מגדים יש סדרת מוצרים לנשנוש תחת השם כיף-כיף בהשגחת בדץ העדה החרדית. מדובר בנשנושי שוקולד בשלושה טעמים ובאריזות אישיות חדשות. חברת פרוקטר אנד גמבל מייבאת לארץ נוזל כלים חדש פיירי שמור. הוא מגיע בשלושה ניחוחות, הוא שומר על אור הידיים, הוא מכיל ליטר אחד, ומחירו 14 שקלים. כשיש לנו משהו טוב ואנחנו יכולים להראות אותו, נרד לקרקע להראות אותו. עשינו את זה עם טבליות עם אריאל, עשינו את זה עם מים קשים, עשינו את זה עם פמפרס עם דמוים, עשינו עם פנטן, עם מייקרוסקופ, כשאנחנו יכולים להראות לצרכן ממש הבדל מהותי, נרד ונשכנע ונראה. אין טוב כמראה עיניים. לנעלי הילדים נמרוד יש פטנט עולמי מרשים שיקל מאוד על הזעתותים המתחילים ברגל ימין ובנעל ימין. לסדרה קוראים בייבי סהרה. הסוליה רכה כמו החול במדבר הסהרה. לנעל של נמרוד 4 שכבות. אור טבעי בשכבת הביניים, ספוגית לבלימה מרבית של זעזועים, קריות ספוג רכות לריפוד מדרך כף הרגל, וסוליית פלאוריטן קלה, גמישה, שעמידה בפני שחיקה והחלקה. הסנדלים סגורים מאחור לשם הגנה ושיפור היציבה בצעדיהם הראשונים של הזעתותים. המחיר החל מ-159 שקלים. כעת לרב חבל, פטנט ישראלי למי שיש הרבה כביסה בבית ומעט מקום לתלות אותה. היתרונות של המתקן רב חבל למעשה הם שלושה דברים. כמות החבלים שלו בפועל, עד לכמות כפולה של חבלים, עד 10 חבלים, והנוחות. אין צורך להגיע אל החבלים, החבלים מגיעים אליי. אני למעשה אף פעם לא עובר את קו 30 סנטימטר ראשונים מקו הקיר כדי לתלות. והנה דיבורית חדשה שמונעת קרינה. הדיבורית החדשה של חברת סיגנט טכנולוגיות מירושלים מונעת את הקרינה האלקטרומגנטית. להבדיל מדיבוריות רגילות, אין בדיבורית זו חוט חשמלי מוליך קרינה, בכך שהאוזנייה האלקטרונית רחוקה מהאוזן בעזרת צינורית שקופה. מחירה החל מ-89 שקלים. רובי, הגינה הזאת לא מוכרת לך? כן, אתה יודע שעה הזאת של אינטנס, לא? זה מה שתמיד עובדים, שרים ומנגדים, ומאיפה באה המוזיקה הזאת? אתם בטח שואלים את עצמכם. חיים, את זה יסביר לנו נמרוד גפן, אתה סמנכ"ל המכירות של סולגו תקשורת, יבואני SK בארץ. אז מה זה המוזיקה הזאת? מאיפה זה בא לנו? המכשיר הזה מגיע מכשיר ה-SK 3000, מכשיר סלולרי חדש ברשת פלאפון, שאחד היתרונות הבולטים של המכשיר הזה, זה באמת המנגינות ששמעתם. בלי סוף, אין סוף למנגינות. אין סוף למנגינות, אפשר להוריד כמה מנגינות שרוצים, אפשר להעביר אותם מאחד לשני באמצעות האינפרה אדום. וזה גם נשמע הרבה יותר, הצליל של המנגינה נשמע הרבה יותר מלא מכל צליל מנגינה. זה באיכות שמע שהם בשום מכשיר סלולרי בארץ, והיתרון כאמור, שאתה יכול להעביר צלצולים ותמונות, ממכשיר למכשיר, דרך האינפרה אדום. אני יכול לנגן משהו בבית שלי, ודרך המחשב באיזושהי צורה להכניס את זה לתוך המכשיר? שאלה טובה. בהחלט כן, יש תוכנת הדאטה מנג'ר שלנו, שאתה יכול באמצעותה להלחין מנגינות שאתה רוצה, להוריד למכשיר באמצעות האינפרה אדום, ולהעביר לכל החברים שלך. עכשיו שאני חושב על זה, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים, להכניס את המנגינה של אקטואליש בפנים, SK זה סלע קובי, ונגמר, אני מסודר, לא? בהחלט, בהחלט. הדגם הזה הוא דגם חדיש, SK 3000. לפני זה היה לנו את הדגם. החמודי הזה. החמודי הזה, שפה יש קטע נורא מעניין. נכון. רמקול. זה מכשיר שנקרא SK 1400. הוא לא המכשיר הקודם, זה מכשיר שעדיין נמצא וקיים בשוק. שהוא מכשיר שהוא זהה לחלוטין בתכונות למכשיר הזה, אבל יש לו יתרון נוסף שיש לו ספיקר, רמקול, מה שאין למכשיר הזה. ואם אתה יושב, אתה יכול להפעיל את הספיקר ולדבר עם החברים שלך, בלי לגעת במכשיר. לא צריך דיבורית ולא צריך... לא צריך דיבורית, זה מאוד מאוד, זה פונקציה מאוד מאוד שימושית. בוא נדבר על עניינים שברומו של עולם. קדימה. כמה עולה לנו הצעצוע הזה, שהוא ללא ספק צעצוע שנראה יוקרתי, האם הוא גם יקר? לגבי מחירים, מי שקובע את המחירים ואת סל השירותים זה חברת פלאפון. אנחנו מוכרים את המכשירים לחברת פלאפון, והם מתמחרים את המכשירים. המכשירים האלה קיימים במסלולים של פלאפון, במסלול שמיועד למגזר החרדי וגם למגזרים האחרים. ויש פה כמובן את כל הדברים הנפלאים כמו הקלטות, יומני רישום. אני יכול להקליט את עצמי ואז... יש פה טאפ מנהלים שאתה יכול להשאיר לעצמך הודעה. אתה רוצה להשאיר לעצמך הודעה? באורך של 4.5 דקות. אני לא אזכור לשמוע הודעה אחרי זה, אז זה לא... אתה יכול להשאיר לעצמך בשעה 10 להתקשר לקובי. אני יכול לחשוב על איזשהו רעיון שבעיניי הוא מבריק וגאוני איזושהי המצאה חדשנית ולהציע אותה ל-SK למשל, וייתכן והם ישתמשו בה, או שאין דבר כזה בכלל, אין גישה? תראה, אני יכול להבטיח לך, זה צליל טרי, אני חזרתי הבוקר מקוריאה,
יש להם מוחות משל עצמם, והם יודעים לעצב מכשירים ותכונות. אני! את הראש הישראלי גם אני! דרך אגב, אני יכול להגיד לכם שמאוד מאוד מעריכים את הראש הישראלי. הם חושבים שכל ישראלי שמגיע שם מדבר איתם, הוא מינימום הגאון מווילנה, וזה טוב, טוב לנו. אם הגאון מווילנה הגיע ל... הגאון מווילנה, כן. נמרוד גפן, סמנכ"ל מכירות של סולגוד תקשורת, יבואני SK, תודה רבה, ומיד כשמגיע המכשיר הבא, האולטרה מתוחכם יותר, אצלנו באקטואלי שיהיה המקום הראשון. אני כבר יכול, מאחר ואף אחד לא שומע אותנו, נכון. להגיד לכם שהמכשיר הבא הוא כבר יהיה מכשיר עם מסך צבעוני. אז לחכות עם זה? זאת אומרת, לא לקנות את ה-3,000 פרומו של אקטואלי של המכשירי טלפון? בוודאי, תוכל להקיש את הכתובת אימייל על המקשים ולשלוח תמונות, תמונות גם לכל מנוי סלולרי אחר או לתא האימייל שלו. זה מעניין, מסך צבעוני. נחכה ונראה, כמו שאומרים. בשם החדשנות, אנחנו תמיד נצעד קדימה. תגיד לי, עוד שאלה אחת קטנה ברשותכם. בבקשה. מה הסוף? בחדשנות ובהמצאות של המכשירים הסלולריים. תראה, אם אני אגיד לך שאני יודע, אני אשקר. אני חושב ש... יש מישהו שיודע? לא. וזה היופי שבדבר. אתם יודעים שהמוצר הזה או המוצר הסופי, א', היה משעמם, וכל המהנדסים כבר מזמן היו מפוטרים. המוח עובד 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה, ומנסה לפתח פטנטים שעדיין לא נראו. נמרוד גפן, תודה רבה לך. תודה לכם. בקיץ, קובי, בחופש. האמת אני בבית, נשאר כמו לא מעט אנשים, אבל הרבה אחרים אינפשו בבתי מלון שונים ברחבי הארץ. כאן באקטואלי שאנחנו מקבלים באדיבות רבה מאוד של פטל ניהול מלונות, אנחנו מקבלים את הפרס החודשי שלכם צופים וצופות, ואנחנו חשבנו שזאת תהיה הזדמנות טובה לדבר פעם אחת עם דוד פטל, שהוא הבעלים של חברת פטל ניהול מלונות, החברה שמנהלת את מלון פרדייז נגב ועוד שורה רבה של בתי מלון. החברה הזאת צמחה תוך 4 שנים, היא הפכה להיות החברה השנייה בגודלה בניהול בתי מלון. נסענו לים המלח ותפסנו את דוד פטל. ועל זה נאמר, פטל דוד. פרדייז נגב זה המלון הגדול ביותר בבאר שבע, זה מלון בין 266 חדרים. אנחנו לקחנו אותו לניהול לפני כ2 שנים והפכנו אותו לגלת כשר במשך כל ימות השנה, להבדיל ממלונות אחרים שמשנים והופכים לגלת בימים מסוימים בשנה או בחגים מסוימים. אנחנו עברנו להיות גלת כשר במשך כל ימות השנה והמלון עובד מצוין. המלון הזה שאנחנו נמצאים מאחוריו או מלפניו, המג'יק נירוונה בים המלח, אמור להתלבש, להפוך לגלט ל9 ימים. תתאר לנו מה יקרה פה במלון בתשעה ימים האלה. אוקיי, בתשעה ימים שהמלון הופך לגלט, אנחנו משנים כמובן את הכל לפי הדרישה הספציפית של הציבור החרדי. זה כולל כמובן את כל נושא המזון וההכשרה של המטבחים וההכשרה של כל מה שצריך. מזון, משקאות, זה כולל שעות פעילות נפרדות בבריכה. אנחנו סוגרים את זה עם איזשהו ברזנט, מקרים את הבריכה בצורה מסוימת כזו שיהיה צניעות. ולמי מיועדים התשעה ימים האלה? זה מיועד לקהל החרדי שמוזמן לבוא, עם ילדים, עם משפחות. תוכניות הבידור תותאמנה גם כן. יש פה את בריכת השחייה, את פארק המים, את הספא ומועדון הבריאות, את חוף הים הצמוד הפרטי, ואנחנו מקווים שהציבור החרדי ייהנה מזה. המחירים שלכם ביחס למה שקורה בכלל מסביב, בים המלח? אנחנו שומרים על רמת מחירים סבירה, אנחנו לא הכי יקרים בים המלח. יחד עם זאת, אנחנו היחידים שנותנים את מה שנקרא הכל כלול דלקס, שזה כל המשקאות, כל הארוחות, כל הפעילויות, הכל כלול במחיר. המערכת הזאת של הקלאב תעבוד גם באותם 9 ימים שמיועדים לציבור החרדי? בהחלט. זה יהיה קלאב לחלוטין. אנחנו נמצאים במסע ומתן לניהול מלון נוסף בים המלח. אני לא יכול לפרט כעת, אבל היה וניקח אותו, יש לנו מחשבה להפוך אותו לגלת כשר במשך כל ימות השנה, ואז הוא יהיה מלון הגלת כשר הראשון בים המלח. מילה אחת על חברת פטל ששייכת לך. כמעט 4 שנים וכבר 8.5 מלונות. בהחלט, אנחנו 4 שנים בפעילות, אנחנו היום החברה מספר 2 בגודלה בישראל. אנחנו פנינו לעתיד, מאמינים שלמרות המצב הקשה כיום בתיירות, נוכל להמשיך ולהרחיב את החברה ולהצליח. יש מקומות שסימנת על המפה שהיית רוצה להיות שם ועדיין לא?
נניח עיר הבירה נניח? בהחלט. אנחנו נהיה בירושלים, אנחנו נהיה בטבריה, אנחנו נהיה במקומות אחרים בארץ. פשוט החברה התפתחה בקצב מאוד מאוד גבוה, אין לזה אח ורע בישראל, ואנחנו צריכים להשלים את התשתיות הניהוליות ולהמשיך ולהתקדם. שבהצלחה. תודה רבה. בצלחות יקרים ויקרות. הגענו אל הפינה שבעצם מעניינת אתכם יותר מהפספוסים. האמת היא פה אני כבר לא כל כך בטוח, אבל מדובר בפינת המתכונים המתגבשת שלנו, והפעם לקראת שלושת השבועות והאיסור לאכול בשר בתשעת הימים. למרות שאתה יודע מה? לפני שנה, אם כבר מזכירים את העניין, לפני שנה הוכיח לי מנכ״ל בורגראנץ' באותות ובמופתים כתובים, יוסי לובטון, יוסי. היי, יוסי. שיש לא מעט קהילות, או אולי מעט קהילות, אבל יש קהילות שלא אוכלות בשר שלושה שבועות. בכל שלושת השבועות. בכל שלושת השבועות, בשביל זה הוא הציע את הוואג'י של בורגראנץ', זה כבר עניין אחר. בקיצור, הנה המתכון שאתם רוצים. המתכון לעשיית דגים. קודם כל בוחרים דג דניס טוב. איך יודעים שהדג טוב? הדג הגיע אלינו היום טרי מהים. כל יום מגיע אלינו דג טרי מהים, משקל 450 עד 500 גרם. ואנחנו נעשה אותו פילה. בבקשה. פוקים את הדג, מוציאים לו את הדרה, שורה כזאת. הפילה הראשון. בעצם נהיו לנו שני שניצלים כאלה, בלי עצמות. חמש דקות על מחזק. שמן זית. חמש דקות, נמציאים מהמחזק. זה תפוח אדמה צעירים. קצת פילה. פילה השני עליו. ירקות צלויים. סיגן גבינה ממולא לברק. אופה, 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 אופה. כן. מקשטים ברוטב בטח? מקשטים ברוטב. שום ויין. טוב. רוטב פוס ברקה. תלוי. ושמן צ'ילי. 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 שהוא מה חריף יותר? שהוא חריף. קצת רוזמרים בשביל הפשוט. פשוט. זו המנה המומלצת שלנו בממלכת. בקיצור, אז איך מכינים את הדניס הזה? אז בממלכת הדניס הסבירו לנו. לוקחים את הדג הזה, פותחים אותו מלמעלה, מלמטה, מוציאים את האמצע, זורקים בצד, מתגנים את זה חמש דקות משני הצדדים בשמן זית. שמים את זה על הצלחת יפה. אם לא שתימו, תשימו את הדג על הצלחת יפה, זה יראה כמו כל דג אחר שאתם עושים בבית. לפיכך כדאי לשים מלמטה כמה תפוחי אדמה קטנים. לא הבנתי למה, אבל זה נראה טוב. מוסיפים את הירקות, את הירקות האפויים, שיש פה בעצם קצת מכל דבר, את הסיגר הזה שממולא בלברק ובעוד כל מיני קשקושים, את הפטרוזיליה בשביל היופי, ואת כל הרטבים בשביל הטעם. אבל איך עושים את הרטבים? שאלה גדולה, לא הספקנו לצלם, אולי נבוא לפה עוד פעם, נלך את הדגים ויספרו לנו. זהו, בעצם אנחנו סיימנו. מה סיימנו? מה סיימנו? לפני שאני אתן פרסים לצופים, אנחנו לא קמים מפה. זאת אומרת שאנחנו צריכים עכשיו לשאול... קודם כל לנסות ולהיזכר מה הייתה אחידה בתוכנית הקודמת. ובכן, אחידה בתוכנית הקודמת הייתה מה שם חברת הניקוי שהציגה את מרקולטה באקטואלי... ואז אם אתם זוכרים, אני רמזתי לכם שיש פה קאץ'. היה פה קאץ'. מה הקאץ', קובי? אין שום חברת ניקוי, אנחנו נתנו פטנטים איך להשתמש בניקוי בלי מוצרים של חברת ניקוי מסוימת. אגב, הזוכים שלנו החודש הם משפחת לייבוביץ'. שני לייבוביץ'ים בתוכנית אחת, נראה לי יותר מדי. ואחידה... רגע, רגע, משפחת לייבוביץ' מבני ברק. ואחידה, אפשר עכשיו? יש חידה, יש חידה. ואחידה לתקליטור זה, באדיבות, הצלם נתן איבגי. עם מבטא צחפתי קצת. אתם צריכים לזהות את
מה שמופיע כאן בתמונה, ולהתקשר אל תיבת הטלכלל שלנו, שמספרה מופיע על המסך. זהו, סיימנו את אקטואלי 7, בעזרת השם, בחודש הבא. רגע. אם לא מצא חן בעיניכם התוכנית, ויכול להיות, אנחנו רוצים להראות לכם פטנט חדש, מכונה חדשה של חברת מגנטיקס. שימו לב, זה המכשיר, זה האקטואלי. נניח שלא מצא חן בעיניהם, נכון? אתה מכניס את הדיסק אל תוך המכונה. תסתכל מה קרה כאן. עשה מזה מסננת כמעט. עשה מזה מסננת, בעצם השמיד את הדיסק לחלוטין, וזה פטנט שנועד בעצם להשמיד דיסקים. קובי, זה היה אקטואלי שלי, אתה חייב לי 15 שקלים עכשיו. אני חייב לך 15 שקלים. אם אתם רוצים, נניח למחוק תוכן מתוך דיסק, כאילו שגרסתם נייר, הפעם גרסתם דיסק. אגב, כמה עותקים בשעה המכשיר גורס? 30 תקליטורים בדקה, 1,800 תקליטורים בשעה, $99 עולה המכשיר, לא כולל מע"מ, במגנטיקס. נחמד, לא? כן, בשביל להשמיד כסף זה גדול. אנחנו כאמור סיימנו. כן, ראש חודש אב, בעזרת השם, אנחנו בחנויות עם אקטואליש מספר 8. בעניין ראש חודש אב, אם אפשר, בכלל חשבתי שאולי כדאי שאני נוציא את התוכנית בי"א, ואז לא נוכל לעשות את זה. תשמע, אחרי ש... מביאים יגיע משיח קודם, אז אולי אני צריך להוציא את זה אפילו קודם. יהיו שידורים כאלה, נוכל להראות את... ובכלל, מה לעשות בכלל? אתה מתלבט איתי באמצע התוכנית? אני לא מבין את זה, קובי, זה לא לעניין, זה לא רציני. לא, כי אתה יודע, רוצים להגיד דברים כאלה, צריך לסכם את זה מראש. לא רציני ככה. שלום לכם, אקטואלי 7, נפתח. מה 7? מה קרה? תחקר מיוחד של אקטואלי שחושף ליקויי בטיחות חמורים במתקני... סתם, הכל בסדר פה, לא תקן. ומה עשינו עוד? צעצועים. הבאתם קוף לראש עיר שרוצה... מה? צעצועים. לקחנו ילד לחנות צעצועים, לקחנו ילד לחנות צעצועים. אוקיי, עכשיו אני עושה את זה ברצף, עד שזה יצא. אוקיי. תגיד מה אתה בילד? לך! רגע, יש לי טלפון! הלו. מה קרה? תספר זה. בן שבוע, אבל למה להיכנס ל... עוד הפעם. וכאן... וכאן הם... זה משפחה, ברוכת ילדים. בעזרת השם גם יבוא בשיח בזמן. ואז גם נוכל לנסוע, מולך לזה בשיירות. ואז בעצם זה יכול להיות תחליף גם כן לשלושה ילדים קטנים. אני אמרתי לכם שיירות בזמן. רגע, בוא נדבר מנוע, בוא נדבר על הרכב כבר. בן אדם אמר שהוא לחוץ. הוא לחוץ בזמן? אוי, שמגיע אלינו מי... העובדה שאני לא יושב פה נובעת מהחשש שהכבל פשוט יקרה. על המחבת הכובע נפל לי, אבל לא חשוב. חמש דקות. ושתי הכיוונים חמש דקות, מוסיפים את הירקות שעשינו כבר קודם. פרשת יעלו, נכון? ועל אותך. אני מבקש לך ברמן, אני מבקש לך להסתכל טוב מאוד לאן אתה הולך. שלא יהיו בעיות, אני המבוגר פה, אני מלווה אותך. זהו, יאללה, לכבות, חבר'ה צריכים... תגיד לי, בשמה שאתה מדבר בתקליטור, בשמה נגמה אתה מראיין את התלוף, מראיין את המדרעי, מראיין אנשים רציניים, אתה עושה וכזה צוי כאלה נבוכה כזאת, מה אתה נבוך? תראיין אותם בצורה רצינית, למה אתה עושה פרצופים? ואני אומר כך, אקטואליס זה הכי טוב, אין ספק בזה, אבל, וכאן אני רוצה להגיד הערה, אין צורך להביא דברים מוזרים, לתוכנית. שומע, אני כבר ראיתי כמה תקליטורים שלכם, רציתי לומר שבשום את התוכנית שלכם הייתה תרמה. קודם כל אתם 10, חוץ מהסאונד שהוא על הפנים. ואני לא מבינה למה כולם יורדים עליכם, באמת. הרמה, כתבות, ההומור, הופכים את זה לייחודי ומושלם. רציתי להגיד לכם, זה סרט אקטואלי, שהסרט היה מאוד יפה, כל התוכניות, כל המשפחה שלי צפה בזה, זה תקליטור מאוד יפה על רמה. אני חושב שאני אקנה את זה כבר כל פעם, זה הפעם הראשונה שקניתי, ואין לי מילים על התקליטור הזה. רק שראו את המיקרופון מלמעלה. כמו, יותר מדי פעמים רואים את הרמקול של המצלמה, ורואים... הבעיה היא ככה, שאני רוצה לדעת מנוי על האקטואלי, שפשוט מאוד, ה-1.8, 330, 350, פשוט לא עובד. מאוד מאוד מאוכזבים מהתקליטור מספר 6, אין שקיעות יותר גדולים מאלה. ראיתי את הפיתור אקטואלי 5 לכם, את
פשוט סתם עונה, אין בזה שום תוכן. כל טוב. אני מבני ברק, ואני חושב שאקטואליש 5 זה בעצם היה 10. א' מאוד מעניין אקטואליש, אני נחמד מאוד לראות אתכם. הייתי מאוד רוצה שיהיה דברים מעניינים, והייתי מאוד לא רוצה שיהיה דברים לא מעניינים. ודרך אגב, אני מכירה איזה להקה פשוט מדהימה לשם להקת נפקא מינה. דיסקים 1, 2, 4, 5, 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
וכולי. רציתי רק לומר שקודם כל התוכנית שלכם הוא נורא נורא יפה. חמש, היה מאוד יפה התוכניות. זה פעם שלא שראיתי אקטואלי, שמביא עכשיו אני מתכונן לקנות כל פעם. תודה, ו... קיקי קיקי דן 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 קיקי קיקי דן. עוד פעם נפלה לי הכיפה. פיש פושי. להצטנות ורמה מאוד נמוכה. אני לא מבינה איך כאלה דברים מראים לציבור שלנו, לציבור החרדי והדתי. יותר רמה, צריך להראות את יותר בגרות, לא לעשות כל מיני שטויות עם ניירות ודפים והגשמת חלומות וגמ"חים למיניהם, זה דברים לא יפים.